של עצי הגן. על איזה את המן יתלה את מרדכי? את הרימון. אני עץ מיוחד כי אני משבעת המינים, גם מראש השנה עליי מברכים. את הזית. אני עץ מיוחד כי אני נותן אור לעולם ושמן טהור למנוח. את התאנה. אני עץ מיוחד כי אני נותן בגדים לאדם וחווה. את התמר. אני עץ המיוחד כי אני עמוד שדרה וגם צדיק התמר. צדיק התמר יפרח יפרח, צדיק התמר יפרח, וואו! צדיק התמר יפרח יפרח, צדיק התמר יפרח, וואו! את האתרוג. אני עץ מיוחד כי יש לי טעם של תורה וריח של מעשים טובים.